אתמול בתוכנית עסקנו בהרחבה בסיפור הקשה שסוף סוף הותרו פרטים ממנו לפרסום על צעירה ממוצא חרדי שבזמן שהייתה בהיריון בחודש שמיני הוברחה על ידי מי שהייתה אמורה להיות אפוטרופסית שלה מטעם המדינה, איכשהו היא הצליחה להבריח אותה לארצות הברית, ושם היא עברה ניתוח קיסרי, והילד שלה נמסר לאימוץ מבלי שהיא בכלל מבינה מה קורה לה. לאחר מכן השאירו אותה 8 חודשים במרתף, כשנשים משגיחות אליה כדי שהיא לא תוכל לספר מה קורה. בסוף היא הגיעה לארץ, וכעת היא מנסה לנהל סוג של תביעה משפטית, בין היתר כדי להחזיר את הילד לזרועותיה. ומתוך הסיפור הזה ניסינו להבין מה זה המונח הזה, מה זה הגוף הזה שנקרא אפוטרופוס, ומי מפקח על אפוטרופסים מן הסוג הזה. ושלחנו את כתבתנו עיני בריאות, דקלה אהרון שפרן, לעשות סוג של תחקיר שממנו יצא עם ממצאים לא פשוטים. שלום דקלה. שלום ליאת. באמת ניסינו לבדוק כיצד קובע בית משפט מי ימונה לאפוטרופוס, מי בודק כיצד נוהגים האפוטרופסים, ואנחנו הגענו לסיפור, אנחנו מדווחים עליו כאן הבוקר, על שתי עורכות דין שבתי משפט ממנים כאפוטרופסיות, על אנשים שזקוקים לכך. זה יכול להיות או בן אדם ערירי, שאין לו קרובי משפחה, או אנשים שבני המשפחה שלהם לא הצליחו להגיע להסכמה לגבי מי יהיה האפוטרופוס, ובני המשפחות מאשימים את אותן שתי עורכות דין, שהם במקרים רבים בכלל לא טורחות לבדוק מה שלום החסויים, לא מבקרות אותן, לא מודעות למצבם, נוהגות בחוסר שקיפות כלפי בני המשפחות, ואפילו מדווחות דיווחים שאינם דיווחי אמת לאפוטרופוס הכללי. לדוגמה, מקרה שבו הן מדווחות שאין לאישה קשישה קרובים מדרגה ראשונה, למרות שיש לה ילדים, הם פשוט לא גרים בארץ. במקרה הזה, לדוגמה, הבן של הקשישה מתאר, לא היה לנו מושג איפה אמא שלנו נמצאת, מהבית שלה נעלמו תכשיטים, כלי כסף, ריהוט, רכוש רב, כסף שהיה בבית, לא נמסרנו מידע לגבי חשבון הבנק שלה, שלגבי זה אולי נאמר עוד מעט גם כמה מילים. במקרה אחר, מתארת ביתה של קשישה, שוב, לגבי אותן עורכות דין, כיצד לא נותנים לבת של הקשישה, לילדה של הקשישה, מידע לגבי אימא שלה. האפוטרופסית מעולם לא פגשה את האימא שלה, לא הלכה לבחון את המצב שלה. מה זאת אומרת לא פגשה? זה לא האישה שהיא ממונה עליה? בהחלט. היא לא מקבלת כסף מהמדינה על הטיפול שהיא אמורה לטפל באותה אישה? ממש כך. והיא לא פגשה אותה מעולם? לא פגשה אותה, במקרים רבים גם לא מעט. עבודה קלה, דקלה. כאן צריך להגיד. תראי, אנחנו ניסינו לבדוק, אולי גם מיד אנחנו גם נברר את זה בריאיון שיהיה לנו, מי בעצם בודק מה קורה עם האפוטרופסים שממונים על ידי בתי המשפט. אז באמת יש בדיקה, אבל היא מדגמית. כלומר, במשך שנים רבות יכול אדם להתנהל, להיות אפוטרופוס, כשאף אחד לא בודק מה באמת הוא עושה. תראי, במקרה הזה שאנחנו מדברים עליו כאן, אז שוב, לגבי הבת הזאת של הקשישה, היא אומרת, אמא שלי הייתה צריכה לעבור ניתוח, האפוטרופסית אמורה לאשר את הניתוח, היא בכלל לא הלכה לבית חולים כדי לראות מה שלום אמא שלי. היא החליטה שאמא של הבת הזאת לא צריכה יותר עיתון, לא יכולה ללכת לבתי קפה, אנחנו מדברים על אישה עמידה שעדיין עמדה על דעתה. היא הפסיקה לשלם למטפלת שלה, ואלה רק דוגמאות, באמת, אלה דוגמאות קטנות יותר, גדולות יותר, אבל הן נוגעות בפרטי חיים של חוסים, ובכך שלמעשה האפוטרופוס הוא שולט בחיים שלהם בצורה מוחלטת, וכאשר בני משפחה פונים לבית משפט, במקרה הזה הדבר לא הועיל, וליאת, הבדיקה שלנו העלתה שבשנים האחרונות נמסרו 22 תלונות בנוגע לאפוטרופסיות הנזכרות הללו. את מדברת כעת על שתי נשים, שתי עורכות דין, ועכשיו הטלפון נמצאת מי שמייצגת חלק מהמתלוננים בפרשה, זו עורכת הדין אורנה גלזן גונן, שלום לך. שלום. בואי ספרי לנו בעצם על מה אתם מתלוננים. תני לנו ככה כמה דוגמאות מדוע הן מעולות בתפקידן. מדוע הן מועלות בתפקידן, אני לא יכולה להגיד לך, למעט העובדה שאותם עורכות דין אפוטרופסיות הן לא מיימנות ולא ישרות, ובית המשפט, למרות כל התלונות, ממשיך למנות אותם שוב ושוב באופן אוטומטי כלאחר יד. מה זה לא מיימנות ולא ישרות? הן לא מדווחות דיווחים, מדווחות דיווחים כוזבים. כמו שנאמר כבר, שלאותה אישה, שהייתה בשלבים של דימנציה מאוד גבוהים, אין לה בן ואין לה בת, כששני הילדים שלה חיים, קיימים ונמצאים, גרים בחוץ לארץ. לאותו בן שהגיע אליי, התקשרו אליו מישראל, ואמרו לו, לקחנו את אמא שלך, הנה זה מספר הטלפון. הוא רשם את מספר הטלפון, התקשר כדי לקבל אינפורמציה, אמרו לו שמספר הטלפון הזה שייך
עובדת סוציאלית ממחלקת הרווחה, הוא התקשר למספר הזה, אף אחד לא ענה לו. הוא הגיע אליי, נתן לי את כל הפרטים שנתנו לו המזעריים הללו, התקשרתי למספר הזה, וכמובן אף אחד לא ענה לי. כלומר, אמא שלו נעלמה לו בעצם, זאת המשמעות. אמא שלו נעלמה לו, כן. אמא שלו נעלמה לו בחסות האפוטרופסית שלה. בחסות מחלקת הרווחה של אותה עירייה שם גרה האם, והשכנים התלוננו שהיא צועקת ושהיא משמיעה כל מיני קולות, התקשרו למחלקת הרווחה, הרווחה באה, הוציאה אותה מהבית, העבירה אותה לאפוטרופסות של אותה עורכת דין שנזכרה קודם לכן, ואני הגשתי בקשה לאפוטרופוס עם איפוי כוח מטעם הלקוח שלי, לדעת היכן נמצאת אמא שלו. לאחר שנאמר לי מי האפוטרופסית, ביררתי היכן היא נמצאת ונתתי לו את האינפורמציה הזאת. לאחר מכן הוא ביקש לדעת מה קורה עם הדירה שלו, מה קורה עם חשבונות הבנק שלו, ואני הסברתי לו שבמדינת ישראל, ברגע שיש לאדם אפוטרופוס, האפוטרופוס מדווח אך ורק לאפוטרופוס הכללי, ולא מדווח למשפחה. המשפחה לא יודעת לגבי הרכוש של החסוי, מה קורה, אם הוזכרה הדירה, למי הוזכרה הדירה, אם הרהיטים, אם התכשיטים, אם כלי הכסף או לא, וכמה, מה שכר הדירה. אבל מהאפוטרופוס הכללי, הבן יכול לקבל מידע? לא. מה זאת אומרת? אז כאילו... לא יכול, אף אחד לא יכול לקבל מהמשפחה, גם לא הבן או הבת. אז מי בעצם יכול לפקח על מה שקורה שם? רק האפוטרופוס הכללי, ולמצער, האפוטרופוס לא מצליח כנראה לפקח על כל החסויים והחסויות במדינת ישראל, וזה מה שקורה, okay. שהאפוטרופסית כותבת שאין ילדים עם דרגה ראשונה, בני משפחה, שזה לא נכון. עורכת הדין גלזן גונן, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. אולי תרצי להישאר איתי, כי אני כעת מצרפת לשיחה את האפוטרופסית הכללית הראשית, עורכת הדין סיגל יעקבי, שלום לך. שלום רב. תשמעי, איך זה קורה? כלומר, אני מתארת לעצמי ילד שמגיע לארץ, הוא לא יודע איפה אמא שלו נמצאת, הוא לא יודע מה עשו עם הדירה שלה, הוא לא יודע לאן הלך הכסף, ולא רק שהוא לא יודע, הוא גם לא יכול לקבל מידע מאף אחד בעולם. קודם כל, התשובה הזאת היא נכונה מבחינה משפטית. כל עוד אין היתר מיוחד של בית המשפט למסור מידע, לאדם שמונה לו אפוטרופוס עומדת הזכות לפרטיות גם מפני בני המשפחה שלו, ולכן כדי למסור מידע לצדדים שלישיים, אני יודעת שזה נשמע רע, כי בדרך כלל הילדים הם הבשר שלנו, הם אלה שדואגים לנו יותר מכל, וכן יש ציפייה אנושית כזאת, אבל מבחינה משפטית, גם לאדם שמונה אפוטרופוס יש זכות לפרטיות, גם מפני בני משפחה, ורק בית המשפט יכול לאפשר מסירת מידע לבני משפחה. עכשיו אני רוצה להתייחס לזה שבאמת מינוי של תאגיד, זה לא סיטואציה רצויה. מה זאת אומרת מינוי של תאגיד? שממנים, בדרך כלל כשאדם לא מסוגל לדאוג לענייניו, ובית המשפט מוצא שיש צורך במינוי אפוטרופוס, הוא ימנה על פי רוב אפוטרופוס שהוא בן משפחה, את בן הזוג, את אחד הילדים, את ההורים במקרים שהילד לא מסוגל לתפקד. תאגיד זה כשממנים לעורך דין חיצוני בעצם? בדיוק. רק כאשר אין בן משפחה שמסוגל לתפקד כאפוטרופוס, וזה יכול להיות או במקרים של אנשים עריריים, או במקרים שבאמת, כמו אני מניחה, אני לא מכירה את המקרה הספציפי, אבל במקרה הזה שהילדים שוהים מחוץ לישראל ולא יכולים לתפקד ברמה היומית. אוקיי, אבל כבר מונה תאגיד. ובוא נגיד שאת ממונה על עורכת הדין, את ממונה על שתי עורכות הדין האלה בעצם. את אחראית עליהן. אנחנו הגורם ש... אז איך זה יכול להיות, סליחה שאני שאלת אותך, אבל איך זה יכול להיות, לפי המידע שדקלה מעבירה לנו, יש 22 תלונות על שתי האפוטרופסיות האלה. נכון. לא אחת... אז את כן מכירה את המקרה? לא, אני לא מכירה את המקרה הספציפי, אני מכירה את עורכות הדין הספציפיות ואת התאגיד שהן עומדות. אז אני רוצה לשאול אותך, אם יש 22 תלונות, זה לא מספיק כדי להזיז אותן מתפקידן? לא. למה? אני אסביר למה. קודם כל, את מגלמת הנחה שכל 22 התלונות נמצאו מוצדקות, ואני חייבת להגיד שצריך להתייחס לסיטואציה הזאת בזהירות מה. קודם כל, מקרים שבהם מתמנה תאגיד כשיש בני משפחה, כשלא מדובר באדם ערירי, זה סיטואציות שהן הרבה יותר מורכבות והרבה יותר טעונות, ויש הרבה האשמות הדדיות בין האפוטרופוס לבני המשפחה ובין בני המשפחה בינם לבין עצמם. ולכן זה סיטואציות שצריך לבדוק את התלונות האלה לעומק. אנחנו לא מתעלמים מאף תלונה שמתקבלת בנוגע לתאגידי אפוטרופסות, ובניגוד למה שנאמר פה קודם לכן,
הפיקוח הוא מתגמי, כשמדברים על בני משפחה, לגבי תאגידי האפוטרופסות, הפיקוח שלנו הוא הרבה יותר עדוק והרבה יותר משמעותי. אנחנו לא מתעלמים מאף תלונה, וצריך לקחת בחשבון שלא כל התלונות הן באותה עצימות, ולא כל התלונות... אבל 22 תלונות זה הרבה. 22 תלונות... והנה הן לא מגיעות, ואם הן לא מגיעות מאותה משפחה ספציפית, אז יש פה חשד שיש פה התנהלות עקבית לא ראויה. אני יכולה... קודם כל, הנושאים האלה עדיין בבדיקה, ובבדיקה שעדיין לא הושלמה, ויכול להיות שיהיו לה תוצאות אחרות. אני כן יכולה להגיד שבמקרים אחרים שקיבלנו תלונות לגבי תאגידי האפוטרופסות, ובאמת מצאנו רמת חומרה גבוהה בבעייתיות בהתנהלות שלהם, אנחנו פעלנו להפסקה מיידית של המינויים, בחלק מהמקרים גם להגשת תלונות למשטרה כשזה עלה כדי חשש לעבירות פליליות, בחלק מהמקרים היו גם הרשאות והאפוטרופסים גם ישבו בכלא על מעשים שהם עשו, אבל צריך לקחת בחשבון שלא כל התלונות הן באותה רמת עצימות, ושמראש יש גם מורכבות בסיטואציה של מינוי חיצוני כשיש בני משפחה בתלונות. אבל איך ממנים אפוטרופסים כאלה? איך מחליט למשל איזה עורך דין מתאים? הרי צריך להיות אדם מאוד מאוד אחראי, מאוד מאוד מסור ומאוד מאוד ישר. לפי מה שאנחנו שומעים פה, לא מדובר בכלל בנשים כאלה. אם הם באמת לא דיווחו שיש לחוסה ילדים, זה א' ב'. אני באמת לא שמעתי את עמדתם למקרה, ואני לא יודעת מה הרווחה דיווחה להם, אם הרווחה דיווחה להם שמדובר באישה ערירית או לא. אני לא, באמת לא מכירה את הסיטואציה ולא רוצה להתייחס למקרה הספציפי. אני יכולה להגיד לך שני דברים. אפוטרופוס שימצא ויוכח, שמסר מידע שקרי לאפוטרופוס הכללי, אני מודיעה חגיגית שהפעילות שלו תופסק באופן מיידי על ידינו, ונעשה את כל מה שנדרש כדי שהוא יפסיק לשמש כתאגיד אפוטרופסות, כמו שעשינו בלא מעט מקרים לצערי הרב בעבר. איך מתמנה אפוטרופוס במדינת ישראל? לצערי, החוק נכון להיום מאוד מאוד רזה, ולא קובע הסדר משמעותי בעניין הזה. בית המשפט רשאי על פי החוק למנות כל אדם או כל תאגיד אם הוא רואה נכון. אנחנו, בשיתוף עם משרד הרווחה, בעקבות מקרים שהתעוררו בעבר ובאמת הצבעו על הקושי בעניין הזה, כי הרי לא כל אדם כן. יכול באמת להתמנות אפוטרופוס, כן. קבענו נועל הכרה בתאגידי אפוטרופסות ואפוטרופסים מקצועיים, שהוא בעצם לא נועל מחייב מבחינה משפטית, אבל הוא כן מסדיר את מערכת היחסים בינינו לבין משרד הרווחה, שהוא הגורם שממליץ. אני רוצה עוד להספיק לשאול אותך שאלה אחת, ברשותך, עורכת הדין יעקבי, שנוגעת לאותו סיפור שעליו הרחבנו כאן אתמול במשדר, לגבי אותה חוסה שהתינוק שלה בעצם נלקח ממנה לאימוץ, באופן ככל הנראה לא חוקי בעליל, זה כרגע בחקירה. לפי מה שאני מבינה, את עצמך התמנית להיות אפוטרופסית של אותה אישה, אבל את לא מבצעת את זה בפועל. את שלחת עורך דין אחרת, עורך הדין דליהו, שהוא האפוטרופוס של אותה חוסה. אז מה המשמעות של מינוי ישיר שלך לאפוטרופסית על אישה מסוימת, אם בסופו של דבר מישהו אחר מבצע את כל העבודה? לא, אפוטרופוס בעצם הוא זה שמקבל את ההחלטות איזה הליכים לנקוט, ויש גם הליכים שאנחנו מתעתדים לנקוט בזמן הקרוב גם בארצות הברית. את פגשת אותה? אם את צריכה לקבל החלטות, את פגשת אותה בעצמך? כן. את פגשת אותה כמה פעמים? פגשתי אותה פעם אחת, כדי לשמוע את עמדתה ביחס לסיפור הזה, ולהבין מה הרצון שלה, כי בסופו של דבר הוא זה שמנחה אותי, כשאני ממונה עליה בפעולות שננקוט ביחס להליך הזה. אבל למה מעכשיו הלך מנהלת כל הדברים עורך דין אחר ולא את? לא, הוא מייצג אותי בהליך. אנחנו הלקוח, מי שמקבל את ההחלטות ומי שמנחה אותו איזה פעולות לנקוט ואיזה עמדות להביע, אז אנחנו. ובנוסף, כמו שציינתי, יש גם הליכים שהתנהלו מחוץ לישראל ובהם ניוצג על ידי עורכי דין אחרים, אבל לא לעשות ערבוב פה בין המייצג לבין מי שבעצם... אני רק רוצה לשאול אותך אם יש שאיפה, אם יש מוטיבציה בקרב עורכי דין להתמנות להיות אפוטרופסים, כלומר, מרוויחים סכומי כסף נעים בתוך התפקיד הזה שאתה מקבל? המציאות מלמדת אותנו שיש אנשים שרוצים להתמנות. המציאות מן הצד השני מלמדת אותנו שיש הרבה מאוד פעולות לא תקינות. כשמתמנים עורכי דין חיצוניים, אז יכול להיות שזה לא מספיק מתגמל. ולכן מי שמבקש להתמנות מנסה למצוא דרכים אחרות להשלמת הכנסה, וזו אחת הסיבות שצוות בין משרדי שהוקם ופעל בשנה האחרונה, המליץ המלצות מאוד משמעותיות בנוגע לשינוי המבנה
של טיפול באנשים שאין להם בני משפחה, okay. והכוונה היא באמת לייצר מודל הרבה הרבה יותר מפוקח והרבה יותר okay. משמעותי ממה שקיים היום. אנחנו נסתפק את הדברים הללו. עורכת הדין סיגל יעקבי, האפוטרופוס הכללי, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לכם. תודה רבה לעורכת הדין אורנה גלזנג גונן, תודה רבה גם לך, ותודה רבה לדקלה אהרון שפרן כתבתנו, תודה רבה דקלה. תודה, תודה רבה. פרסומת. יש לעשות סדר בעניין. בהחלט יש לעשות בהול, סדר. כן? בהול. את אומרת כן. בעצמך, ואת אפוטרופסית הראשית, אוקיי. אז נחכה ונראה, תודה רבה סיגל.